כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שהנחת על גופי, שלא יהיה לי קר, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני על לחם שהנחת על שולחני, שלא אהיה רעב, שלא אדע כאב. על אין ספור חיוכי מודה אני, על כל כישלונותיי ועל כל שיריי, את כולם מקדיש לך. דע לך שמודה אני לך. אצעק לך אדיר שמך, אליך אקרא לך, חיי לך ליבי ותודתי, אליך אקרא, אליך אקרא. מודה אני כל בוקר על כוחי, על אבי ועל אמי, מודה אני על גשם שנתת בשדותיי, לדאוג לאוהביי נתת לי חיי. על יום המנוחה מודה אני, על שפע וברכה, על המשפחה, כל כולי רק בזכותך. דע לך שמודה אני לך. אצעק לך אדיר שמך, אליך אקרא לך, חיי לך ליבי ותודתי, אליך אקרא, אליך אקרא. לכו נרננה למוני, נריע לצור אישנו, נקדם מפנה ותודה, בזמירות נריע לו. על כל כישלונותיי מודה אני, על אכזבותיי חודאי מכשולי, הם כולם לטובתי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. שמך אליך אקרא לך, חיי לך ליבי ותודתי, אליך אקרא, אליך אקרא.
כל ימי חייך כולם ובנים לבניך שוב הגיעו ובנים לבניך שלום על ישראל ובנים לבניך שלום על ישראל ובנים לבניך שלום על ישראל. אתם אוהבים את אילי? אוהבים את אילי או לא? בואו נשמע את אחד לכולם. אילי מלך ישראל כולם וקיים אילי מלך ישראל חי חי וקיים אילי חי חי וקיים כולם אילי מלך ישראל חזק חי וקיים אילי מלך ישראל חי חי אילי מלך ישראל חי חי הוא גדול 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 כן הוא גדול אלוף בעולם גדול מהחיים. אז משפחה יקרה, יש לכם אפשרות לאכול ארוחה? כן, כיף להגיע לזה. אני רוצה שאחר כך תצלם. תגיד לי מה לעשות עם זה, כי אני צריכה לקרוא את זה ביום משולש? אנחנו עולים לאוטובוסים כדי לעשות את השמח במזגן ובכיף, שיהיה לכם ככה נעים וסבבה. כל אחד עולה לאוטובוס אליו הוא הגיע, למי שצריך שליף לכם את הצוות היקר שלי שהגיע לכאן איתי יחד היום כדי לשמח את אילי המקסים שלנו. לא אמרנו לחיות כפיים לישיבתו, אח שלי לא מאותה אמא, אביאל המטפל! אמרנו לחיות כפיים לאיש עם המצלמה, אמרנו לחיות כפיים לנועם הצלם, אמרנו לחיות כפיים לנהג שהוא בהחלט חברמן אבל לא ייקח אתכם לתימן חברים. נו מחיאות כפיים לדודו ענק. ואני רוצה להגיד לכם ברוכים הבאים ליום העלייה לתורה בכותל של אילי. אז חברים יקרים, למי שטרם מכיר, לי קוראים ליאור רפאל ואני חזן, פייטן, חפרן וחרטטן מקצועי, ואני הגעתי לכאן היום אני במטרה אחת ויחידה, אני וכל הצוות היקר שלי, והיא לשמח את אילי המקסים שהגיע לנו הרחק הרחק הישר מארצות הברית לעשות שמח בכותל המערבי. חברים תנו לו מחיאות כפיים. חברים יש לי שאלה קטנטנה, באמת קטנטנה ואמיתית, יש לכם מצב רוח אמיתי? כן? אז תקשיבו טוב, אני רוצה שכל הדרך לירושלים האוטובוס הזה ירחף באוויר, ככה כל הדרך ירחף באוויר. מה מפחד? יום השידה שישאר דבוק לקרקע. כל האוטובוס ירחף באוויר למען ולכבוד אילי המקסים שלנו. חברים בואו מעלה והנשמה נעשה לו שמח כמו שצריך. אתם מוכנים? אנחנו מתחילים חזק חזק כולם יחד איתנו. לנו
בואי. אני שמעתי כמה בבוקר שהתלוננו, אני רוצה להגיד לכם, אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תרופה סבבה של כי החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים. רגע, עצור. איזה קהל יפה הבאת לי פה היום, לאה. את מרשה לי לברך אותם? אני אומנם לא רב גדול, אני רב לפעמים עם ההורים שלי, לא רב בנו, אבל מהלב ומהנשמה זה הולך ככה. מפי אל יבוא כולם מפי אל יבוא כולם יבורכו ההורים, יבורכו כל הדודים, יבורכו גם החתנים, איזה חתיכים כולם מפי אל יבוא כולם מפי. רגע, איפה סבתא יהודית? סבתא יהודית! לבניך כולם שלום לבניך שלום על ישראל, לבנים לבניך שלום על ישראל, לבנים לבניך שלום על ישראל. כולם חזק, ישמח אני. מי יותר חזק, גברים או נשים? אני שמעתי גם גברים וגם נשים, בואו נעשה ניסיון. מוכנים? אני אומר כיפק לעילי, רק על נשים עונות לי. נשים אתם מוכנות? בואו נשמע אתכם חזק. כיפק לעילי! חמוד, איפה גברים? גברים להתעורר, מוכנים? כיפק לעילי! יפה, אמרת נשים יותר חזקות. בואו נשמע אתכם עוד פעם חזק. נשים מוכנות? כיפק לעילי! גברים מוכנים? כיפק לעילי! אבל היום אין מנצחים, יש מנצח אחד, וזה רק עילי המקסים שלנו. חברים, תנו לנו במחיאות כפיים מעלינו מהנשמה. כולם בואו נשמע אתכם חזק, כיפק לעילי! שוב פעם, כיפק לעילי! פעם שלישית, 3 פעמים, כיפק לעילי! הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול! הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול! עד משפחה יקרה, אנחנו עוברים אל האוטובוס השני כדי לעשות זאת.
כולם חזק, ראש הערים, ראש הערים, ראש, כולם חזק, ראש הערים, אני אגנך, כולם, לא מליסה, אתם יודעים, אנחנו בדרכנו לירושלים, ירושלים עיר הקודש, עיר הנצח, עיר שחוברה לה יחדיו, עיר שנסתה ליהודית למעלה מ-3,800 שנה. יש לנו מצווה נורא מיוחדת שלנו, והיא להעלות את ירושלים על ראש שמחתנו, שנאמר בכתובים תעזרו לי, אם לא אעלה את ירושלים, מי אמר חמותי? מי אמר חמותי? על ראש שמחתי. והיום יש לנו מאורע משמח, גילאי היקר שלנו חוגג בר מצווה בכותל, איך לא נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. השיר הבא מוקדש לכבודו של ירושלים, אבל כמו ששמתם לב, שמת ריקה שאני ביישן? שמת לב שאני ביישן? נורא ביישן. אז אני מתחיל ואתם נוצרים, מוכנים? זה הולך ככה. הללי, הללי, אני אומר, אני שר אתם עונים, במילים אתם עונים לי במילים, אליי החתן, מוכנים? בואו נשמע אתם חתן. אני שר אתם עונים לי, כי כולנו שמחים לי, אני לא שמעתי לי החתן, ויותר חזק לי, ועכשיו רק הפנים, וישני לי החתן, ועכשיו רק הבנות, ועוד פעם הבנים, ועוד פעם הבנות, וכולנו ביחד אליי החתן. רק חדש חדש כפי לשבת, כפי כולה גבה גבה גבה. שתני, אני רוצה להתחלק לעבודה. בוא רגע לפני. פנים לצלם. אני חושב, המון מחיאות כפיים לעולים היקרים, לשלומי וליקרים! לא פשוט להגיע להיות כזה, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, לאה, בארוחת בוקר כשיצאנו עם שלומי אמרנו, תקשיב, אני אוהב מאוד את אשתי,
רוצה להגיש בשיר קטן, אבל אני ביישן, הוא באמת ביישן. השיר הבא מוקדש בהמון המון אהבה מאבא שלומי היקר, לאמא היקרה, זה הולך ככה. להוסיף את טוב, תוסיף, אחי, מה זה? מוכנים, זה הולך ככה. את האישה הכי יפה, כולם, את האישה הכי טובה, אז באתם ונתת לו מתנה, שמשמיים נפתחה, את היחידה שמבינה, מאמי מאמי, את כל סולות הנשמה, את האישה הכי יפה, את האישה הכי טובה, אז באתם ונתת לו מתנה, שמשמיים נפתחה, את היחידה שמבינה, מאמי מאמי, את כל סולות הנשמה. איפה מחיאות כפיים שלכם למשפחה יקרה והאהובה הזאת? תודה אליך, אתה מתרגש? וואי, אני חושב שלבד לזה מגיע לו מחיאות כפיים סערות שלכם. כן, חברים יקרים. אבל יש לו סיבה טובה מאוד להתרגש. אני כבר 10 שנים עולה כל שני חמישי עם הצוות שלי היקר בירושלים לכותל המערבי, לחגוג אירועי בר מצווה בכותל. כל שני חמישי אני שואל את החתן בר מצווה, אתה מתרגש? כולם עונים לי, לא, מה פתאום, אני גבר, מה פתאום, היום אני, זהו, 13, זה כבר לא ילד. ויש פה חתן אמיתי שלא מפחד להגיד בפה מלא אני מתרגש, אבל יש לו סיבה מאוד מאוד טובה להתרגש. מה הסיבה? מה הוא מקבל על עצמו היום? עול תורה ומצוות. מה מגיע ביחד עם עול תורה ומצוות? אחריות מתחילה באות א' ונגמרת באות ת', וזה לא סתם. שמעו סיפור אמיתי, אני שולף עכשיו בארכיון. באחד האירועים שהעברתי היה בחור מאוד מאוד נחמד, ישב שם בפינה, אמרתי אחריות מתחילה באות א' ונגמרת באות, והוא צעק לי ט'. קצת מלחיץ, כן. הוא מאוד נחמד, אבל קצת קשה לי עם אותיות. בסדר, סגור. אז אחריות מתחילה באות א' ונגמרת באות ת', וזה לא סתם. בואו נפרק את המילה אחריות, נראה מה נוכל להוציא ממנה. האות הראשונה במילה אחריות מה היא? א', בראש ובראשונה אילי, זה גם א', בראש ובראשונה אילי, אתה לוקח אחריות על האני, על המעשים שלך. אנחנו מברכים אותך שתזכה לעשות רק מעשים טובים. אלופים. האות השנייה במילה אחריות מה היא? חף. מה השם? וזה הרגע נכנסת לארכיון, אחי. האות השנייה במילה אחריות ח', נחבר אותה לאות הראשונה. אח. לא רק על אני, אלא גם על האחים האחיות. אמא ואבא מהיום יש לכם בייביסיטר, נגמר הסיפור. סגור? תראה, הוא חושב חגיגו לו סתם בר מצווה. כן, האות השלישית במילה אחריות מה היא? רש, נחבר אותה לשתי האותיות הראשונות. אחר, לא רק על עצמך, לא רק על האחים, אלא גם על הסובבים, על האחרים, הסובבים, החברים שלו. האות הרביעית במילה אחריות מה היא? י', נחבר אותה לשלושת הראשונות. אחריי, יגיע היום בעזרת השם לאה, לא רחוק היום הזה, שאילי המקסים שלנו יצעק אחריי. זה לא חייב להיות בצבא, זה יכול להיות גם במגזר העסקי, לא חייב שיהיה בצבא, אפשר גם בשקם, אנחנו אוהבים גם שקמיסטים, הכל בסדר, אבל אם זה בצבא, בצבא מצוין. בשקם. יש פה כמה אמהות מעודדות. בשקם. האות החמישית במילה אחריות מה היא? ו', נחבר אותה לארבעת הראשונות. אחריו, הגיע יום שאילי המקסים יהיה כל כך משמעותי לו, למשפחה, לחברים, לסובבים, שאנשים יראו אותו, יגידו אתם רואים אותו, לכו אחריו, שווה ללכת אחריו. האות האחרונה במילה אחריות, מאלף ועד ת', אילי המקסים, אני משלים את מלוא המילה אחריות מאלף ועד ת'. אני מברך אותך ותענו אמן חזק ביום הזה שאתה עולה לירושלים כילד ויוצא כגבר, שתזכה לקבל אחריות על המעשים שלך, תזכה לעשות מעשים טובים, להצליח בלימודים, לעשות המון נחת רוח להורים המקסימים והאהובים שלך, בעזרת השם דירה בלי משכנתה. זה הברכה הכי חשובה היום. היום זה הברכה הכי חשובה. אל תשכח גנדון. השם ישמור, כן, מצוין. אז אילי המקסים שלנו, פעם אחרונה חברים, בואו נראה לו כמה אנחנו אוהבים אותו. כיפק לאילי! לא שמעתי כיפק לאילי! פעם שלישית 3 פעמים כיפק לאילי! אתה תותח, אין עליך, אני מת עליך, אתה הגדול מכולם, אתה אין עליך, אני מת עליך, אתה הגדול מכולם. אז משפחה יקרה, אנחנו כבר בתוך ירושלים, אנחנו נותנים לכם
רגע נעשה חתונה יפה.
בוא לפה, תפוס אותה מפה. כל מי שהגיע לכאן היום וכל מי שהיה אמור להגיע ברוקיה שהפרחים היפים שיש לכם היום על הפנים לעולם ולעולם ירדו לכם הפנים כדורת חזק! אדוני אתם נכונים? אתם נכונים מאוד? אתם נושא אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בתיתיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר חיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שמאלי או ימני? ימני אתה כותב בימין, אז אתה מביא לי את יד שמאל. בשמחה, בבקשה כל הדברים. רגע, לוי, אז אני תלך. יד שמאל, זה ראש לקחת. לא. מה?
קשר אמור להיות פרנס. זה החוצה, אתה מוציא החוצה. אמרתי מתחת? לא, למה קשר צריך להיות? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אמן. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין. אמן. בשירה של היד. את היד, אתה פותח את זה בחזרה. אין ברירה. חכה לפה. וירסתיך לי לעולם. וירסתיך לי לעולם. וירסתיך לי לעולם. וירסתיך לי. וירסתיך לי לעולם. בצדק ומשפט. בצדק ומשפט. בחסד ורחמים. בחסד ורחמים. וירסתיך לי באמונה. וידעת את אדוני. וידעת את אדוני. אמן. מזל טוב! אנחנו עושים שמע ישראל, גם גברים וגם נשים. על העיניים. אל מלך נאמן שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת אדוני אלוהיך בכל לבך ובכל נפשך, כל מאודיך, והיו הדברים האלה שאנוכי מצווך היום על ידיך ושיננת לבניך ודיברת בם ושבתך בביתך ולכתך בדרך שוכבך ובקומך וקשרתם לראות על ידיך ותפות בין ידיך וכתבתם על מזוזות ביתך ונשאריך והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אורחכם ולעובדו בכל יומכם בכל נפשכם ונותנים את ארצכם ויתעוררו מלקוש ואספת דגניך ותירושך ויצריך ונתתי עצב אספתך לבנתך ואחים השתחוויתם להם וחרב אשר אדוני נותן לכם ושמתם את אדוני אליה לבותכם עליו שגרנו אשרינו השתחוו לאדוני רגלה תשובו אדוני אלוהינו כי קדוש אדוני אלוהינו אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך תבוא בשלום כל ששו ושמחו בשמחת גדולה אדוני המבורך, ברוך המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור זה הדבר אשר ציווה אדוני איש כי ידור נדר לאדוני או יישבע שבועה לאסור איסר על נפשו לא יאכל דברו ככל היוצא מפיו יעשה ואישה כי תדור נדר לאדוני ואסרה איסר בבית אביה בנוריה ושמה אביה את נדרה ושרה אשר אסרה על נפשה והחריש לה אביה וקמו כל נדריה בכל איסר אשר אסרה על נפשה יקום וימני אביה אותה ביום שובו כל נדריה ואסריה אשר אסרה על נפשה לא יקום ואדוני יסלח לה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. שברך רבותינו הקדושים והטובים אברהם יצחק ויעקב לברך את הסבא היקר חנוך בן חנוך
הקדוש ברוך הוא יזכה אותך בעזרת השם. חנוך בן יצחק. הקדוש ברוך הוא יזכה אותך בעזרת השם לבריאות איתנה, לחיים ארוכים ומאושרים, לנחת, שלווה, השקט ובטח, שתזכה בעזרת השם בנחת, באושר, בבריאות, לראות בשמחות של כל הנכדים והנינים שלך. בזכות המקום הקדוש הזה הכותל המערבי, אמן כן יהי רצון ונאמר אמן. הזאת הוא מגיע עם הכיסא גלגלים, אז אתה מבקיא את הכאן. בדיוק איפה שאתה נמצא. רבותיי, עכשיו שלישית אמרנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחר בנו כל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן. והנה יביאה אותה ויעזור כל נדריה ושריה אשר אסר על נפשה לא יקום ואדוני יסלח לה כי אין יביאה אותה ואם היו תהיה לאיש ונדריה עליה או מבטא שפתיה אשר אסר על נפשה ושמר אישה ביום שומו ונשלח וקמו נדריה ושריה אשר אסר על נפשה יקומו ואם ביום שמו האישה יני אותך ואת נדריה אשר עליה ואת מבטא שפתיה אשר אסר על נפשה ואדוני יסלח לה ונדר אלמנה וגרושה כל אשר אסר על נפשה יקום עליה ואם בית אישה נדרה או אסר איסר על נפשה בשבועה ושמה אישה וישלח לו הני אותך וקמו כל נדריה וכל איסר אשר אסר על נפשה יקום ואם יפר אותם אישה ביום שומו כל מוצא שפתיה לנדריה ואם איסר נפשה לא יקום אישה הפרם ואדוני יסלח לה. אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו, כולם נתן בתוכנו, נתן התורה. ברוך מי שיברך רבותינו הקדושים והטובים אברהם, יצחק ויעקב יברך את השם הטוב. יצחק בן מלכה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך בית השם בבריאות איתנה, בנחת בשמחה, כמו שזכית לראות בשמחות של הילה, כך תזכה לראות בשמחות של כל הילדים, נכדים ונינים. אמן כן יהי רצון ונאמר אמן. עכשיו אנחנו מעלים את חתן בר המצווה היקר שלנו. איפה לאה? לאה בואי תתקרבי אלינו, בואי תתקרבי אלינו, בואי. עכשיו זה בעצם החותמת לזה שהילה הופך להיות גבר מה שנקרא. אז אני סוגר את הספר תורה. הילה היקר, בואי אלינו קרוב. אני רוצה לשמוע את כולם חזק יחד איתנו. יעמוד חתן בר המצווה לקרוא בתורה בכבוד. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. כל נדר וכל שבועת ישר לענות נפש אישה יקימנו ואישה יפרנו ועם החרש יחריש לאישה מיום אל יום והקים את כל נדריה ואת כל שריה אשר עליה הקים אותם כי אחר ישלח ביום שומו ואם עפר יפר אותם אחרי שומו ונשא את רבונה. אלה החוקים אשר ציווה אדוני את משה בין איש לאשתו בין אב לביתו בנעוריה בית אביה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן אמן חזק, יתגדל ויתקדש, אומר הבא שפטרני מונצ'ה של זה. אבל רגע,
לפני שאתה אומר ברוך שפטרני לי, זה לא אומר שזה פותר אותך מדמי כיס, כן? מה בדמי כיס רק עולים ועולים. מה שזה אומר לגביך אילי, עד היום היית ילד ועכשיו אתה גבר. גבר זה לא כמו גבר בשכונה, אלא גבר בא מהשורש להתגבר. אז אני מברך אותך שתזכה להתגבר על היצר הרע ולעשות רק מעשים טובים. אמן. אז זה במכה. רגע. עכשיו, ברוך שפטרני לעונשו של זה. נשים יקרות, 5 דקות מעכשיו, יש לבני ישראל, תורת דבר למשה מראש גלעד הכל. תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך אשר בחר בנו. יש דוכנים, תורת אמת נתן לנו, יש דוכנים. ירושלים את האדון.
שלכם להורים המקסימים והיקרים האלה. עכשיו לא בטוח שאני זוכר לדבר בעברית. באנגלית, כן. הורים יקרים, אחי ואחותי ואורחים נכבדים, התכנסנו כאן כדי לחגוג את היותי בר מצווה. מישהו יודע מה זה? ככה אני התחלתי את הדרשה שלי לפני יותר מ-30 שנה במלון עדן בנהריה. האמת שאני זוכר את זה כל כך טוב כי גם הכריחו אותי ללמוד את זה בעל פה. בוא בגללך הפכו את זה לתרבות. וגם היה לי פיק ברכיים נוראי, האמת היא באמת, אני זוכר את זה כאילו זה עכשיו. והזמן טס לכולנו. ואילי, אני יודע לך זה ייראה מצחיק להגיד לך שרק אתמול נולדת. באמת? רק אתמול נולדת והיית תינוק מדהים, מדהים ביופיו, מדהים, היית מרכז של כולנו. ואני יש לי כזה אופי בעייתי. אני גם סקרן וגם חסר סבלנות. אז כל הזמן חיכיתי לשלב הבא. עכשיו נולדת, כבר לא היה לי סבלנות, רציתי לראות שתישב, שתתחיל לזחול, שתתחיל ללכת, שתחייך, ושתגיד אבא. אני מתרגש מאוד. האמת היא, עד היום כשהבנים שלי אומרים אבא, אני בא לי רגע להסתכל אחורה, מעבר לכתף, אני אבא שלהם, כאילו, וואו, באמת, עד היום, וזה הדבר הכי עצוב והכי מרגש שהיה לי בעולם. הפכת להיות ילד, אין לי מילים, מספיק לראות מה הצלחת להשיג בשנתיים שעברנו לארצות הברית. כשאומרים מנהיג מלידה, ואני יודע, אני לא סתם מחמיא לך, אתה מנהיג מלידה. הוא עבר לארצות הברית, מיד השתלב בשפה, בלימודים, בספורט, הפך להיות הכי מקובל, כאילו נולדת שם. וזה לא רק זה הכל. את הילד חכם, מצחיק, רגיש, ועכשיו אתה הופך בעצם לילד, לנער, שמעצב את האישיות שלו. גיל ההתבגרות, פיוברטי. עכשיו, אני כאילו מתנסה עליכם עכשיו, פיוברטי, זה לי, ככה הוא יהיה, פיוברטי, כן. ואני יודע, אולי, אתה תעצב את האישיות שלך ואתה תהפוך להיות גבר מדהים. כי זה מי שאתה, יש לך את זה פתאום. ואתה תקרין באור שלך על כולם. גיל ההתבגרות, כמו שרובנו יודעים, זה לא גיל פשוט. לא גיל פשוט בכלל. לא פיזית ולא נפשית. הכל והכל משתנה. ורק לראות את השינויים הפיזיולוגיים האלה, זה דבר מדהים כשלעצמו. מה שאמא ואני לא ידענו, שזה גיל מאוד מאתגר בשביל ההורים, בשבילנו. פשוט גיל מאתגר, לא חשבנו כמה שזה מאתגר. ויפה כמובן. אבל זה חלק גם מהבגרות שלנו כהורים. זה עוד שלב בבגרות שלנו כהורים. ומה אמא ואבא יכולים לאחל לבן הבכור שלהם? שהגיע תודה להם מצוות. מה אנחנו יכולים לאחל לך? אמא כבר אכלה לך את הכל, כמובן, בריאות, הצלחה, הגשמה עצמית, אושר באלף, וגם אושר בעין לא יזיק אף פעם. אבל, אם היו שואלים את אבא שלך אותי, תן עצה אחת לבן שלך, עצה לחיים. מה הייתי אומר לך? וכן, קצת חשבתי על זה. עצה אחת, עצת זהב. לכל אחת ואחד מאיתנו יש כזה קול פנימי כזה קטן בפנים.
עכשיו, הקול הזה, אילי, הוא בעייתי. קודם כל הוא מכיר אותנו הכי טוב. רק מה? לפעמים הוא אומר לנו לעשות את הדברים הפוך ממה שאנחנו רוצים לעשות. לפעמים הוא חלש מאוד ולא שומעים אותו, שלא שומעים אותו בכלל, אבל הוא יודע מה נכון לנו. ומה זה החיים בשביל כולנו? מה זה החיים? החיים זה רצף של אתגרים, של צמתים, עוד צומת ועוד צומת ועוד אתגר ועוד צומת. והרבה פעמים כשאנחנו עומדים מול צומת של החיים, אנחנו לא יודעים אם באמת לקחת ימינה, לקחת שמאלה, אולי להמשיך ישר בכל הכוח, אולי לעצור. לעצור זה גם חשוב מאוד בחיים. אבל הקול הפנימי הקטן הזה יודע מה נכון בשבילנו, בשביל כל אחד ואחת מאיתנו. ואם לא תמצא אותו, או לא תשמע אותו מספיק חזק, אמא ואבא תמיד יעזרו לך ויכוונו לך. אני רוצה באמת מכל הלב להודות לכולם, כי א' כל אנחנו רחוקים, אבל זה שאנחנו רחוקים זה לא אומר שאנחנו רחוקים גם בלב, כי אנחנו כל הזמן חושבים עליכם ועל כולכם. ולבוא ביום חמישי, לי זה לא מובן מאליו שאני בעצמי באתי, אז בטח זה לא מובן מאליו לכם, שהגעתם בחום הזה והגעתם מרחוק ובאמת התאמצתם כל כך, ובאמת אנחנו ממש מעריכים את זה. ואני רוצה להגיד לכולכם פה באמת, מבחינתנו, אתם כולכם זה משפחה שלנו, משפחה קרובה שלנו. ואני ככה אימצתי לעצמי משפט. משפחה זה לא הדבר הכי חשוב, זה הדבר היחידי שחשוב. ואנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד ותודה רבה. אנחנו נותנים לכם ככה את המנה העיקרית, מוכן?
אביב הורי, סבתא אני, סבתא ריקה, סבתא יהודית, סבא חנוך ואורחים יקרים. תודה שבאתם לחגוג איתי את היותי בר מצווה. השם שלי הילה, על שם סבא שלי זעדני, יהיה זכרו ברוך. ההורים שלי הם לאה ושלומי. אני הבן הבכור ואח בכור לאביב והורי. אני ומשפחתי מבלים הרבה יחד. סרטים, ים, מסעדות, פארק ועוד. לפני שנתיים עברנו בלוס אנג'לס, ואני שמח על החוויה הזאת. היה קשה בהתחלה, אבל עכשיו מתחילים ממני. ככל שאני גדל יותר, האחריות שלי גדלה גם. אני מרגיש שעכשיו מצפים ממני יותר כיוון שאני מסוגל. אני מאוד אוהב ספורט, במיוחד כדורגל, וכל הזדמנות שיש לי במגרש. התחלתי בארץ בליגה של מכבי פתח תקווה, ושעברנו ללוס אנג'לס אני ממשיך לשחק בליגה של בית הספר. הפרשה שלי היא פרשת ויגע, שנמצאת בספר בראשית. הפרשה שלי מבוססת על יוסף ומשפחתו. יוסף מקמין גביע כסף בצד של בנימין שחשבו שהוא גנב את הכסף. יוסף עשה זאת בניסיון ללמד את אחיו לכך עד שהשליחו אותו לבוא ומכר אותו לסוחרים שלקחו אותו במצרים. מצבם חמור כי יוסף הוסף לממשלת מצרים והאחים שלו שלא יודעים עדיין כי יוסף או אחיהם באו לבקש ממנו את סליחתו. עד שיוסף מספר לו שהמשפחה חושבת שאח שלהם מת והם כולם מתאבלים. יוסף מספר לו שהוא אח שלו ומזמין את המשפחה לסעודה. מה שאני לוקח מהפרשה הזאת זה הנושא של היסטוריה. כשיהודה בא ליוסף ומספר לו על הסיפור, יוסף לא מתעצבן אלא הוא סולח לו. אני חושב שזה משהו שצריכים לעשות גם בחיי היום-יום, עם משפחה ועם חברים. אני רוצה להודות לכולכם, תודה להורים שלי שתמיד היו לצידי, תודה לאחים שלי שמשרפים אותי כל הזמן, גם מציקים לפעמים אבל זה לא משנה. תודה לכל המשפחה, תודה לחברים שתמיד יודעים להגיע את הדבר הנכון, ותודה לאלוהים שעזר לי להגיע לרגע הזה בחיים שלי. אמא, את רוצה? איפה ריקה? אמא! ואנגלי זה טבעי, ובגלל זה אני מבקשת שתהיו בשקט שאני אוכל להגיד את דבריי. אני לא מדברת הרבה היום. הרשימה היא קצרה, ואני רק אומרת מה שאני חושבת. אילי, נכד אהוב שלי, היום זה יום מאוד משמעותי עבורך. אתה חוגג בר מצווה. אתה, אילי, אתה בן 13, ילד נפלא, נבון ורגיש מאוד. אתה ילד מוצלח, לוחם צדק ואוהב אדם. אני גאה ומתגאה בך, ילד טוב להוריך, אח בכור לאביו ולאורי, בן דוד אהוב ותמיד וחבר טוב. כמו בשיר של אריק איינשטיין, הוא גוזל, תחתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים. סומכת עליך מאוד, שאתה יודע להיזהר, בהצלחה בכל דרך אשר תפנה. שכל חלומות שלך יתגשמו ולא יהיה. אוהבת אותך עד סוף העולם. סבתא ריקה. עכשיו, אני מבקשת, קצת מתרגשת, גם מבקשת וגם קצת מתרגשת. שיהיה להורים שלו המון נחת ממנו ומאביו ומאורי, כי הם הורים שיודעים להשקיע בילדים ומשקיעים המון. ולכן תודה רבה שבאתם וקיבלתם אותנו. תודה רבה. אני כאן מתרגשת מאוד. קודם כל אני אגיד תודה לכל הנמצאים ולכל אלה שבאו לברכנו ולהיות ביום שמחתנו, חיבוק ואהבה ונשיקה. כל הכבוד לכולם, ואני באמת מודה גם לכל החברים של הבן שלי מנהריה
שכיבדונו כולנו ושליה והגיעו לטקס הזה. אילי אהוב שלנו, אתה הנכד הבכור שלנו, אתה הראשון שהמשיך את השושלת המשפחתית שלנו, וכמו תמיד הנכד הראשון זוכה בכל האהבה, הפילוג, תשומת הלב. נכון, מאז נולדו אצלנו עוד נכדות ונכדים, שגם אותם אנחנו אוהבים לא פחות, אבל אתה תישאר תמיד הנכד הבכור. אתה גם הראשון שהגיע למצוות, ונאמר בספר המשנה של חכמינו העתיקים, בין 13 למצוות, ועוד נאמר שם בין 15 לתלמוד, בין 18 לחופה, בין 20 לרדוף אחרי נערות, בין 30 לכוח, בין 40 לבינה, בין 50 לעצה, בין 60 לזקנה, בין 70 לשיבה, בין 80 לגבורה, בין 90 ועוד ועוד, כך שעוד דרך ארוכה ארוכה לפניך. מה שאנחנו מאחלים לך, סבך, סבתך וסבתא רבא האוהבים אותך, שאת הדרך הארוכה הזאת עד 120 תעשה באושר ובאהבה, כי זה מה שמגיע לך. היית תמיד ילד שהביא אושר ואהבה למשפחתנו, לחבריו ולכל מי שהיה סביבך. נכון, עכשיו אתה קצת רחוק, אנחנו במזרח ואתה בקצה המערב, והעיניים הנבונות והיפות שלך חסרות לנו כל יום, אבל אתה בליבנו תמיד וכל הזמן, וכך תמשיך להיות לעד. לבני הבכור שלומי ולכלתי המאמת לאה שהגיעו לכאן וכיבדו אותנו ואת סבתא ריקה לחגוג את הטקס בר המצווה בטקס ופה באולם קבנה. אני מכיר אותך מגיל ממש קטן, ותוך שנייה ידעתי שאני ואתה הולכים להיות חברים ממש טובים, כי אתה תמיד עוזר ואתה תמיד מצחיק ותמיד כיף לדבר איתך, ומקווה שאתה תצליח בארצות הברית, שאתה נהנה שם. תומך נאמן טוב בכדורגל ובכדורסל. אתה חבר טוב ופעם לא היית, פעם אתה לא כל כך הכרת אותי והשתננו. אז אילי, אני ואתה מכירים כיתה א' ולפני, ואני ואתה חברים מאוד מאוד טובים, ושאתה חבר עוזר, תומך שלא רוצה להיות בריבים ותשאר כמו שאתה והצליחה במילקון. וייזר, אתה חבר טוב, הכרנו דרך המקהלה בערך, חבר טוב, תמיד עוזר, מצחיק, הכל. אתה מרבה להשתתף מפטר עם המצחיק. בהצלחה באמריקה וכל מה שאתה צריך, ובהצלחה עם אמריקה. אילי, אני אקח לך
תמיד כיף לדבר איתך, לספר את הדברים שלא מסוגלים לספר לאף אחד. אתה חבר טוב, נאמן, נרביק, בהצלחה בכל מה שתעשה. כאילו לי לראות שוב מחדש מה אני ומי קדימה העולם לא עוזר אותך ילד שלי לך בדרך שלך. אז אנחנו מזמינים את כל המשפחה היקרה, כל החברים היקרים, הפעם זה לא לריקוד, רק למעגל אחד גדול של חיבוק אחד גדול של כל המשפחה, כל החברים, לסיום מרגש של היום הזה. בואו נעשה חיבוק אחד גדול מהלב ומהנשמה שאילי נמצא במרכזו. אנחנו מזמינים את כולם ערב לחוות הריקודים לחיבוק ולמעגל אחד גדול. בואו אלינו, מעגל אחד גדול של כל המשפחה לחיבוק מהלב ומהנשמה. אילי המקסים, איפה אבא שלומי היקר? אבא לאמא לבוא אלינו, בואו ניתן לו כוח מהלב ומהנשמה. Yeah.
ביטויים, זה לא אני מבטיח לך, זה הולך ככה. בצבא הכי חזק שבעולם הלכם למענה את התקווה האמיתית שבחיי שואב אני ממך בבקשה לעולם אם מחייכת כשאת בצוות אני לא קיים אני לא קיים. איפה מחיאות הכפיים שלכם להורים היקרים? אז החירום כזה, כל מה שנשאר זה רק להגיד תודה רבה לבורא עולם שזיכה אותנו להרגיש. תודה רבה להורים, תודה רבה להילי המקסים שלנו. עומר אדם צופה בסרטונים שלי באופן קבוע, אז תשאירו איתנו מהלב ומהנשמה. סבתא יקרה, בואי איתי יחד מהלב ומהנשמה. בואו נתקבל את זה באמת מכל הלב יחד. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בלב שנחת אלופי, שלא יהיה לי כאן השומר עליי. אז מודה אני כל בוקר על כוחי, על אבי ועל אמי, מודה אני על גשם שנתת בשדותיי, לדאוג לאור הבית נתת לי חיי. על יום המנוחה מודה אני על שפע וברכה, על המשפחה כל כולי רק בזכותך. תודה לך שמודה אני לך. מי שמכיר את המילים יצטרף אלינו חזק, כולם השם ישמור צאתך ובואך
לומר תודה רבה לצוות היקר שליווה אותי כאן היום. אני אומנם הייתי בפרונט, אבל אני רוצה לומר תודה רבה לצבא האחד והיחיד שלנו. נועם הצלם, מגיע למחיאות כפיים! לנהגי האוטובוסים שלנו, דודו והשר שמחכים לנו בסובלנות. על הקלידים חברים יקרים, האחד והיחיד, שמוליק אבידני! תודה רבה למסעדת קדמה, לאחד והיחיד שליווה אותי לגל היום. תנו מחיאות כפיים סוערות לשגיא אברהם! אני הייתי ליאור רפאל, רפאל הפקת אירועים. מאחל ומייחל ומתפלל שניפגש אך ורק בשמחות ובימים טובים. תענו חזק!